והוא המשיך לכתוב גם כך: צריך תוכניות לבינוי הערים, להספקת מים וחשמל, לפריסת רשת הרכבות, התעלות והנמנים, לפני 126 שנה. והיצירה הגדולה ביותר, תעלת הימים, שתחבר את הים התיכון עד לים המלח. נביא אמרו פעם, גבירותיי ורבותיי, מרכז ויץ לפיתוח בר קיימה הוקם לא לפני 126 שנה, אבל כבר ב-1964, כחברת בת שלנו, של ההסתדרות הציונית העולמית. עד כה סייע המרכז לכ-300 מפעלים להתייעל כלכלית וסביבתית, תוך הפחתת פליטות גזי חממה, מים, פסולת, אנרגיה וחומרי גלם. כיום מתרחבת הפעילות של המרכז, והוא שואף לעבוד זרוע ביצועית עבור הרשויות המקומיות, תוך ראיית העתיד וקידום אקטיבי של פיתוח בר קיימה. עם התמודדתיהן של הרשויות עם אתגרי השעה, ניצבת גם חשיבות הקיימות המוניציפלית במגוון רחב של נושאים, משבר האקלים, ביטחון קיומי ויציבות כלכלית. כל אלו מחייבים תכנון קפדני לבניית עתיד יציב ובטוח יותר, תכנון המשלב חדשנות וקיימות טכנולוגית וקדמה טכנולוגית. בעזרת צוות המומחים של המרכז ובאמצעות שיתוף פעולה מבורך עם גוגל קלאוד, מונגש ידע מקצועי ורלוונטי במטרה לייעל את הפיכתן של התוכניות מהתיאוריה אל המיזמים בפועל. אין זה אלא צעד נוסף אל עבר הגשמת חזון הציונות של הרצל בנושא ערים חדשניות וקדמה טכנולוגית. מלחמת חרבות ברזל הוכיחה ביתר סט את חשיבותו ומרכזיותו של השלטון המקומי במתן מענה לתושבים. החיבור שבין מרכז ויץ לרשויות המקומיות באמצעות התמיכה הפילנטרופית של חברת גוגל מקלה ומנגישה את הטכנולוגיות המתקדמות לרשויות, שתדענה לתת מענה לאוכלוסיות השונות בזמן שגרה ובעת חירום, תוך תכנון מוקדם למגוון התרחישים שעשויים לפקוד אותנו. אני גאה מאוד בפעילות של מרכז ויץ, בליווי של השלטון המקומי ובסיוע של חברת גוגל, שכן הם מהווים חלק בלתי נפרד מהחזון הציוני וחיזוק יציבותנו החברתית, הכלכלית והערכית. בסיום דבריי, אני נושא תפילה ביחד עם כולכם לשחרורם של כלל החטופים, להחלמתם ולרפואתם של הפצועים, להשבתם הביתה של כלל המפונים, ולניצחון חיילינו במערכה הארוכה על קיומנו. תודה רבה.